תפיסת עולם השקפתית, דתית, שרואה בחיוב את הציונות, או במילים אחרות, התפיסה הציונית-דתית, בעצם צריכה להתמודד עם כמה שאלות, או אם תרצו להניח כמה הנחות. א', מקום ההיסטוריה בכלל בעולם הדתי, במבט רחב יותר, עולם המעשה לא רק ההיסטורי אלא הכללי, שנית תפקידו של האדם בעולם הזה, שלישית היכולת לתת פרשנות דתית היסטורית לאירועים, ורביעית שיתוף הפעולה עם הציבור הכללי שעלינו שומר תורה ומצוות. שלוש השעות הראשונות הן בעצם השעות השקפתיות שצריך להתמודד איתן מעצם הגדרתן. לעומת זאת, הרביעית, במידה רבה עקב הנסיבות המיוחדות שהביאו לעולם את הציונות הדתית, או את הציונות בכלל ובתוכה את הציונות הדתית. כמדומה שכל מי שקורא את הנביאים אפילו דקות בודדות יודע שיהדות עולה בהיסטוריה דבר חיובי שדרכו הקדוש ברוך הוא מתגלה ופועל בעולם. הבעייתיות במידה וישנה, אם צריכים להניח שחל שינוי מתקוות הנביאים לימינו, או במילים אחרות, התפיסה שטוענת שלוש השבועות, תפיסתו של אדמורי סאטמר שטען שעם ישראל נמצא עכשיו בצידי ההיסטוריה, הוא בעצם הושעה מן ההיסטוריה, הוצא מן המשחק ההיסטורי, עד שקדוש ברוך הוא יבטל את העונש ויבטל את ההשעיה. בתפיסה כזאת, אכן עם ישראל, או העולם הדתי כרגע, אינו לא יכול לראות אותנו כפועלים בהיסטוריה. כמדומני, שלמות שלו היחידי, זו תפיסה... שדת מיעוט די, די דת מיעוט משמעותית. הסיבה האמיתית שרוב הציבור התורני מתנגד לציונות איננה נעוצה בשלט ההיסטוריה באשר היא. כמובן צריך להניח שלא רק לנביא יכול לפרוש פשוט ההיסטוריה, שגם אנחנו יכולים לנסות להבין את האירועים בזמן אמת דבר כזה כמובן חייב לעשות בעירבון מוגבל. לפי כן, אדם חייב לחיות בין אם הוא בעד או נגד הציונות, הוא חייב לחיות איזושהי פרשנות אה, לה, להיסטוריה. השאלה, כזה השלישית, עד כמה פעילות אנושית אה, כללית היא משולבת, היא משותפות במעשה ב, עם הקדוש ברוך הוא. זאת שאלה הגותית רחבה יותר, אינני נכנס לה במסגרת הזאת. באחרית הדבר, במהדורת חמש דרשות שהותנסה בארץ לפני כמה שנים, לפעמים דברים של אבא שכתב על זה בהרחבה, והסביר תפיסתו של הגריד בהקשר הזה כמשתלב בתפיסתו הכללית. אני רוצה כאן בשיעור ההרצאה הזאת להתמקד בשאלה הרביעית. הסיבה המרכזית לעניות דעתי שבגללה רוב הציבור החרדי מתנגד לציונות הוא בגלל שיתוף הפעולה עם ציבור שלנו שאומר תורה ומצוות בעצם עם הנכונות להיות שותף לתנועה אידיאולוגית שאיננה דתית, שמידה רבה חרתה לדגלה את עוצמתו של האדם כ... כמחולל שינוי בואו ננסה להסביר קצת את הבעייתיות. יש תנועה שזוקפת את הסגל מעשה אנוש. מעשה אנוש שמודה, שמונעים מתודעה היסטורית אמנם, ובכל זאת מעשה אנוש. זה כמו אדם יבוא לפתוח חנות בשותפות עם שותף שני, יפתחו שני אנשים חנות בשותפות, על השלט יציין השותף א', במקרה הזה החילוני, בשלט באותיות מהירות uh, עיניים, את תפיסתו, את uh, העולם שלמענו הוא מקים את המפעל uh, ואת החנות. האם אדם יכול להיות, uh, להיות בחצי השני של החנות, כאשר השלט מכריז uh, כוכי ועוצם, uh, ועוצם ידי? האם אתה תוכל להיות שותף מפעל כזה, וקל וחומר, בן בנו של קל וחומר, כשמדובר להיות השותף הזוטר ולא השותף הבכיר. מכל מיני סיבות, הציונות החילונית הייתה השותף הבכיר, הציונות הדתית הפכה להיות השותף הזוטר. זה ברור שההישגים ייזקפו לטובת השותף הבכיר בראש ובראשונה. וממילא הבעיה הזאת הופכת להיות בעיה אמיתית. אוסיף <שיב> ואציין, יש לעניות דעתי תשובות, תכף אה, נתייחס לכך. חובה על יהודי ציוני דתי בימינו להפנים את הקושייה. כדי שדמיון יהיה ציוני דתי אמיתי, הוא חייב להבין את עומק הקושייה, להבין עד הסוף את הבעייתיות שבהשקפת עולם ציונית דתית. אם הוא לא מבין את הבעייתיות, אה, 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 אזי הוא אה, אה, בסופו של דבר הלכו ציוני דתי אמיתי, כי משהו שטחי בתפיסתו, ואין לו מענה לבעיית היסוד הקיימת, כי זו אכן בעיית היסוד. איך אתה יכול להיות שותף לתנועה שבאופן בסיסי איננה תנועה דתית, אלא אדרבה, היא מעדירה את האדם ואת הישגיו. ואכן, מהסיבה הזאת, הרבה יהודים יראים שלמים, ברמה זו אחרת, דחו את הציונות. יש לנו הרבה, הרבה מאוד שומרי תואר מצוות, נכונות כפולות העולם החרדי, ששוללים את המדינה ברמות אילו אחרות של שלילה. אבל בסופו של דבר, נקרא את הייעוד שהמדינה מציבה, הם, הם שוללים בגלל זה שלא ניתן להסתייע בעוברי עבירה, לא ניתן להסתייע בתנועה שהיא... כאמור, פועלת בהתעלמות, או לפעמים במרד, מקודשא בריחו. מנה אחד הבעיה הזו נתן כמובן הרי הקוק. הרב קוק, שאין מפקפק בכך שהיה ציוני דתי, התמודד עם זה. ותשובתו הבסיסית, שזה לא נכון שזו תנועה לא דתית, זו תנועה דתית. הוא בא, הוא בא וראה בחלוצים ובצנות החילונית תנועה דתית. אומנם שלא במודע מצד חבריה, אבל הוא יושב לעצמו להגדיר את התנועה כדתית ולומר להם, למרות שאתם לא מודים לכך, בעומק נשמתכם אתם בעצם אנשים דתיים, אתם בעצם מחפשים את קרבת אלוקים. מילא זו תנועה דתית. בעצם, בעומק עומק העניין, הרב קוק מתחבר uh, לתפיסה חרדית. לא ניתן לשתף פעולה עם ציבור או תנועה שאיננה דתית, אלא הוא שונה מנקודה אחת. הם ראו את הציונות החילונית כתנועה לא דתית, האמינו למה שדוברים אמרו ונתנו לחילונים להגדיר את כוונתם, בעוד שהרב קוק הפקיע את הנקודה הזאת מהם. ודרש בעצם את היכולת להגדיר אותם כפי הקריטריונים שלו. כדי להבין את, את עמדתו או לסבר את האוזן קצת, צריכים לחבר את זה לתפיסתו הכללית יותר. ו, ובזה בשתי נקודות שהן בעצם אחת. הרב קוק נתן לארץ ישראל מעמד מטאפיזי עצמאי. הוא לא ראה את ארץ ישראל רק כמצה עם עין, עליו מתחולל המפגש בין אדם למקום. זה לא הדירה שבתוכו הדוד והראייה מנהלים את מערכת יחסיהם, אלא זה צלע במשולש. זה משולש עם עם ישראל ותורת ישראל וארץ ישראל. והוא נתן לארץ ישראל מעמד אוטונומי כמבטא גילוי שכינה. מה נעים חושבים לעצמנו אם אדם מציל על עצמו שהוא לא דתי, הוא צועק מעל כל גבעה גבוהה שהוא איננו דתי, מגיע כהן בית הכנסת, מגיע לנו לקודש, מנשק את ספר התורה, ואחרי זה חוזר לעבודתו. ומתעקש להגדיר את עצמו כלא דתי, ומחרת חוזר ומנשק את ספר התורה, וניגש לעון הקודש. וכך עושה את היום ביומו, עושה זאת במסירות נפש. מוכן לרוץ לתוך האש להציל ספר תורה שנשרף. היינו אומרים, עם כל הכבוד, הוא בכל זאת, בעומק נשמתו דתי, אחרת מה מושך אותו כמו מגנט לספר התורה ולעון הקודש? מה גורם לו מסורת נפשו עבור סבל תורה כאשר אש משתוללת מסביב. תחליפו סבל תורה בארץ ישראל ותבינו את תפיסת הערב קוק. מבחינתי ארץ ישראל היא סוג של סבל תורה. ממילא אדם שבא בקשיים מרובים ביותר, מוסר את נפשו, מוכן להילחם, אז זה אומר לך שבעומק העניין הוא כנראה דתי. אם אתה לא מקבל תפיסתו לגבי ארץ ישראל, אתה רואה את הארץ כמקום בו כארץ ישראל והקדוש ברוך הוא נפגשים, אבל לא כחלק מהמפגש עצמו. כמובן, הרבה יותר קשה להגיע <coughs> למסקנה הזאת. עכשיו, לזה צריך להוסיף נקודה נוספת, קשורה כאמור לראשונה. הרב קוק, תפיסתו הבסיסית, כפי שבאה לידי בתורות הקודש, ואני מסייג מראש על כל המימר כאן, שאינני מומחה גדול לרב קוק, ואלו רשמים מקופיה שיש לי מתוך אותו. טוב, קוק האדם באופן בסיסי הוא פסיבי. יש איזה נשמת העולם, רוח הקודש, איזה שפע ששופע מלמעלה, האדם קולט את השפע האלוקי, את רוח הקודש שמנשבת <coughs> בגן לרוח היום, האדם בעצם קולט. בעצם אם רוצים לדבר על זה, במשל, יש תחנת רדיו שמשדרת, ולכן יש מקלט. זה מעין, מעין המודל של הנבואה שיש משדר, שזה נשמת העולם, רוח הקודש, שהקדוש ברוך הוא מוריד שפע מלמעלה, והמציאות, היקום קולט את זה, מסוג של מקלט. זה מה שמאפשר לו. בעצם להשוות ולתת מעמד מטאפיזי שעומד לפני השם לדומן, צומח, חי, מדבר, כי בעצם כולם נפעלים, אין פה צורך בתודעה. אתה בעצם, הקב"ה פועל דרכך, הוא משפיע שפע עליך, זה מאפשר לו כאמור לתת לארץ את המעמד שלו. זה גם אומר שאדם הוא יותר פסיבי, הקדושה איננה מצריכה איזושהי תודעה, מה ככה, ברור שהתודעה מוסיפה לקדושה, אבל קדושה איננה מחייבת רמה תודעתית של אדם הבא להתייצב בפני השם. גם הוא לא מתייצב, גם הוא חי ב... בעולם הזה בצורה מסוימת דרך, זאת אומרת, הקב"ה יכול להשפיע עליו, כי כאמור בעצם כל היקום מושפע מלמעלה. ‫ככה הרב קוק בסופו של דבר מגיע לתפיסתו. אם נחזור ליישום ‫לגבי הציונות הדתית, התפיסה היא בעצם שהציונות בכלליותה, הכללית, החילונית, גם היא תנועה דתית. אני צריך פה להוסיף, אני מדבר כרגע על הרב קוק, ‫הוגי הדעות, שתמך בציונות. הרב קוק, הרב הראשי, הרבה פעמים התאכזב מאוד, ובאמת היו לו קשיים גם מרובים מהרבה דברים שהציונות הכללית עשתה. אבל הרב קוק, החוזה, הרומנטיקן של התנועה הציונית, הוא האדיר אותה בגלל שכאמור יכול להיות בתנועה דתית. וזהו, ופה נקרא ההבדל בין, בינו לבין הציבור החרדי. החרדים מסכימים איתו שצריך תנועה דתית, אבל כל המטאפיזיקה שלהם שונה לחלוטין, לכן לא יכולים לראות בציבור החילוני, ציבור דתי, ולכן אבנה נזר כותב בתשובה שעדיף אדם שלא שומע מצוות, עדיף שישאר בחוץ לארץ. מה הטעם לבוא לפלטרין של מלך ולהרגיז את המלך כאן בפלטרין שלו ועצם ההיאחזות בארץ הוא לא יכול לראות כהידבקות במלך, רב קוק יכול לראות זאת. טוב, זה הביא פה, פה סולובייצ'יק בקשתי להתייחס לחמש דרשות, נשתדל לדבר על תפיסתו הכללית תוך כדי ניצול חמש דרשות, אבל לא רק. ‫אנסוויג' כמובן בא מתפיסה מטאפיזית שונה לחלוטין. ‫אין הרבה אשליות לגבי הציבור החיוני באופן כללי, אבל צריך לסייג זאת. לפני שאמשיך, היות שהנושא של הסדרה הזאת זה חמש דרשות, רק כדאי לומר כמה מילים בכל זאת לגבי החיבור עצמו. חמש דרשות הן דרשות. מה שנותן להם אופי מסוים. דרשה מעצם מהותה, היא לא מנסה לפרוס תמונה שלמה, היא לא נותנת מכלול. אתה מתייחס לאיזושהי זווית מסוימת, ובשבת הזאת אני דורש על א', שבת הבאה נדרוש על ב', שבת ה... בעוד חודש אני נדרוש על ג', הדרשה ממוקדת באירוע מסוים, בנושא מסוים. ואיננו מתיימר לתת איזה מכלול שלם. זה לא כל כתבי, זה נקודה בודדת. ממילא גם הדרשות הללו שנאמרו בזמן ובמקום, הן מושפעות מהזמן ומהמקום. זאת יותר מזה, מבחינת השאלה שאנחנו מתייחסים אליה כאן, הדרשות את במדינת ישראל ככבר מציאות נתונה. הן לא באות יותר הצדקה פילוסופית לכל המפעל. במסגרת שכבר הצדקנו את המפעל, בואו ועכשיו נתייחס לנקודות ביישום, ולכן יש uh, לא מעט פה נקודות או דרשות שהן מאוד ביקורתיות, הן בעצם ביקורתיות כסוג של בתוך המשפחה. כבר, uh, כבר קיבלנו את הנתונה, חלק מהדרשות מתייחסות גם לעצם הצדקת המדינה. חלק מהדרכות שזה כבר הצדקנו בעבר, עכשיו אנחנו, זה כבר סכסוך משפחתי או ויכוח בתוך ה... המשפחה. <coughs> שנית הדרשות, המוקד הוא לאומי ואוניברס... ולא, ולא אוניברסלי. זה נכון, כי אתה מדבר לקהל מסוים, אתה מתייחס <coughs> גם כמובן קהל היעד מסוים שהתכנס מסביב לשאלה הלאומית או תנועה לאומית. המקורות הם מקורות <coughs> ‫יותר uh, מתוך העולם הדרשות, ‫הפסוקים והמדרשים, ולא העולם uh, הפילוסופיה כללי, מי שישווה את המקורות של חמש דרשות ‫למקורות שאיש ההלכה יראה מיד את ההבדל. זה חיבור פילוסופי, זה כאמור דרשה, ‫ולכן המדרשים והפסוקים הם במוקד. Uh, ‫הוא מדבר פה כמובן לתנועת המזרחי. ‫לתנועת המזרחי יש לה ‫מדיניות ועמדה מסוימת, ‫הוא דן במסגרת הזאת. ‫היחס בכל דודי דופק, למשל, ‫שהוא כבר מסע על המדינה, ‫שנאמר באופן כללי, ‫על המדינה כמדינה, ‫ולא לתנועה ספציפית בתוך זה, ‫היא כמובן ההתייחסות ‫הרבה יותר רחבה. ‫ודבר אחרון, דרשות, ‫הוא הרבה פעמים יש להם מטרה. ‫לכל הפעולה, לדרבן, ל... <coughs> ‫ואז נראה, <coughs> כמובן, זה עוד יותר גורם ‫להיות הרבה יותר ממוקדות ‫בנקודה שלמענו אני רוצה לת... ‫להמריץ אותך לפעול. ‫טוב, אחרי uh, כל זה, ‫וזה נותן איזושהי סטייה מסוימת uh, ‫לגבי אחד הנושאים הללו, ‫כי אם, אם אני מדבר לטמנת המזרחי ‫ולא לכל העולם הציונות, ‫אז אני אדגיש יותר את הצד הדתי ‫ואת המתח דתי חילוני ‫ואני אדרבן את השומעים לפעילות, ‫שהרבה פעמים היא, כאמור, במסגרת, מאבקי ההכוח, הכוחות או הדגשים בתוך המשפחה, במירכאות, ‫ולכן הנימה העולמי ‫היא לא מייצגת כלל, את כלל הגישה. ‫בהקדמה, כאמור, למהדורה השנייה, ‫הדברים האלו גם מצוינים בקיצור נמרץ. עכשיו, בכל זאת, אם נשאל את עצמי, מה עולה מתוך חמש דרשות, תוך כדי צירוף קוד דודי דופק למכלול הזה. איך אמסלובייצ'יק מתמודד עם השאלה הזאת? זה כנראה טוב, ואני אקח נקודה אחת, ננסה גם להרחיב מעבר אליה. אני חושב שעולות מתוך חמש דרשות שתי תנימות המצדיקות את שיתוף הפעולה עם הציבור החילוני. אחרי שמקומות תוך כדי הדרשות, בכלל מקומות הוא מכריז שההיסטוריה חשובה ושניתן לפרש את ההיסטוריה, ויש לגיטימציה לתת פרשנות לה, להיסטוריה. ‫הדוגמה המפורסמת ביותר זה יוסף ואחיו, אבל זה מופיע גם בעוד כמה דרשות נוספות, ‫שקדוש ברוך הוא אומרת בעצם, קדוש ברוך הוא הקים את המדינה. אז אם, והיה אלוקים את כל אשר עשה ‫והנה טוב מאוד, ‫וויה האדם את כל אשר אלוקים עשה ‫והנה טוב מאוד, אני חייב להניח... שעמדה לגיטימית. אבל איך מתמודדים עם השיתוף הפעולה עם הציבור הכללי? יש כאן דומני, ולא אצטט בגלל האכזרית השעון, יש לי מה אחת, שבו הולך לכיוון של הרב קוק, בלי כל מיטה פיזית. הוא טוען שיש הפינטליד, יש איזושהי נקודה יהודית. שבסופו של דבר האדם היהודי חש בתוך תוכו איזשהו רצון של קרבה לקדוש ברוך הוא, למרות שהוא מציע אחרת, אבל כולנו יודעים שיש הרבה פעמים לאדם את המודע ואת התת מודע, וזה בא יותר ממעמקי הנפש, שלא... אבל ממעמקי הנפש, האדם כן, אומרת, קרבת אלוקים לא טוב, גם אם הוא לא הוא תמיד מודע לזה. בחמש דרשות זה בולט ביותר בדרשה האחרונה. ‫אנחנו יודעים בסדר ההתפסה, לא בסדר הכרונולוגי של נתינתם. ‫הוא שומע שם לגבי אחר ואלישע בן אבויה, ‫הוא מתאר את אלישע בן אבויה שנמשך כמגנט לקודש הקודשים, ‫וזו בשלוש דבר לא מצליח ‫לחזור בתשובה, אבל הוא מתאר שם איך שהאדם שואף, היהודי באשר יהודי, שואף לקבל הקדוש ברוך הוא. ‫כאמור, זה... קו שלא כל כך שונה מהקו של הרב קוק, ‫אבל אם כי כאמור בנוי על יסודות השקפתיים אחרים, ‫יותר שפה כאמור איזשהו <laughs> נקודה יהודית שבכל אדם יצא אותו יהודי, ולא כל המטאפיזיקה של נשמת העולם וכדומה. אבל יש תבנית, שונ, תבנית שנייה שונה מאוד, ‫שאני חושב שהיא מרכזית ביותר, גם סולובייצ'יק וגם אני חושב עבורנו. התבנית הזאת בעצם באה ואומרת שיש ברית כפולה בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. יש ברית סיני ויש ברית אבות. כל דיני דופק הוא מדבר על ברית מצרים וברית סיני. בחמש דרשות יש דרשה שתאמר שמוקדשת לברית אבות. הם משחקים תפקיד כמעט זה, אני מעדיף פה כאן להתמקד באמת בברית אבות. יש ברית אחת, חשבו קראת עם אברהם אבינו ולזרעו אחריו. בגלל קרבתו של אברהם לקדוש ברוך הוא, כי דעתי ומה שצוות בביתו אחריו הוא שמודרו לך השם לעשות צדקה ומשפט, כי הם זרע אברהם אוהבי. כי הקדוש ברוך הוא הבטיח על אברהם, אנחנו כל שנה אומרים, ועקדת יצחק וזרעו היום ברחמים תזכור. וזכרתי את בריתי יעקב ובריתי יצחק ותלבם אזכור וארץ אזכור. בחטא העגל, כאשר עם ישראל הפר את ברית סיני, כאשר ארבעים יום לאחר מתן תורה, הם בעצם הפרו את כל ברית סיני. משה רבינו לא יודע ברית, מה יבוא על ברית סיני. חז"ל אומרים, עם ישראל זה כמו כלה שזינתה מתוך רובתה. אז הפתרון הוא, זכרו עבר מצחר כניסה עבדיך, אשר השבעת בך. זה הפתרון, יש ברית אבות. וברית אבות חי וקיים. <coughs> מה זה ברית אבות? ברית, וכאן השאלה הקריטית, ברית אבות זה מי שמזדהה עם הגורל ההיסטורי היהודי. הנקודה הזאת, בהגותו של הרב, היא עקרונית. שיש ברית אחת, שהיא ברית סיני, זה בן אדם מקיים המצוות שעומד לפני השם, והיא בעצם מעל הזמן ולמקום אם תרצו, היא א-היסטורית, היא אישית, איש האמונה הבודד, ויש ברית שנייה של העם עם הקדוש ברוך הוא, אבל העם מורכב מבניו, ומי הם בני העם? בני העם, אם כל מי שמזדהה עם הגורל ההיסטורי, הוא מרגיש שותפות גורל עם, עם בני עמו. ויש לו מילים מאוד מאוד חריפות, כרגע אדם שהוא מקיים, קלה כחמורה ומקפיד מאוד על מצוות, איננו חש את שותפות הגורל. זה כבר מתבסס על דברי הרמב״ם בכל תשובה. שמי שמגיש בצער לציבור בצערתן בצהר אין לו חלק לעולם הבא וזה אצלו מקוטלק בקוד דודי דופק כברית מצרים הסבל המשותף, הגורל ההיסטורי המשותף של חיים בגלות ובשעבוד בחמש דרשות כברית אבות הברית הזאת מאגדת בתוכה את כל מי שחש את הגורל היהודי ההיסטורי. עכשיו, זו נקודה לא פשוטה, כי הפסוק אומר ככה, שקוראים אותנו נאוון ברית, להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך, אבל זה להיות לך לאלוקים. זה לא רק בזרעך אחריך, זה להיות לך לאלוקים. וזאת שאלה מאוד לא פשוטה. מה עם מי שאינו רוצה להיות אכל אלוקים? וכאן כמדומני ש... לפחות בקטיבים המפורשים של הרב, זה קצת משמש בשתי קולות. מעבר לכל שכבר הזכרתי קודם, גם חמש דורשות, יש מקומות, שהוא מדבר על כך שמי מה, מה זה מי שייך לברית הזאת, מי שברית עם הקדוש ברוך הוא. אתה אומנם מקריב מזבחות, אבל אתה מקריב את זה כי אתה... בעצם פועל לשם, ה... לשם הקדוש ברוך הוא, ומי שלא עושה זאת, הוא לא ממש נכנס לברית, כי הברית היא היתה לאלוקים ולזרעך אחריך. במקום המפורש יותר שבו הוא דן בזה, בדרשה של ברית אבות וברית סיני, הוא מתייחס פחות ליחיד, פחות לחילוני, יותר למדינה. היישות של המדינה כהגשמת ברית אבות, ויישות של המדינה שותפים כל מיני גורמים, וזו אישות מופשטת. אין, היא לא בדיוק באה ומצדיקה את, ה, כזה, את הציונות החילונית בפני עצמה או את הציונים החילונים בפני עצמם. ‫בקוד דודי דופק, זה מוצג כברית גורל וברית ייעוד. שברית גורל, ‫באיזשהו מקום, נכפה עליך. ‫מצד שני, קודם כל, זה ברית. כל מי ששותף הוא, הוא בן ברית. שנית, קריאה מעמיקה של כל דודי דופק, אמנם הגורל נכפה עליך, אבל, אבל זה כשעצמו נותן משמעות, דהיינו, יש איזושהי ייעוד בתוך הגורל, יש ייעוד שאדם בוחר על עצמו, יש ברית ייעוד שאדם מציב לעצמו ייעוד, הוא פועל למענה. אבל ניתן לקחת את הגורל וגם אותה להפוך לסוג של ייעוד. והרב אכן כותב שם, כשנדבר עדיין ברית גורל, לא ברית ייעוד. תודעת שיתוף גורל מופיע כתודעת שיתוף מאורות. כולנו שורים בתחום גורל אחיד המקשר את כל שיחותם, כל חלקיו ושבטיו. זה, זה תודעה שמדי חוויה ו... הוא מתרגם את זה לאחריות, שיתוף סבל הוא בא ברגע שיתוף חובה ואחריות. בצד ישראל ממצרים, פי משה אמרנו פניהם, התחלנו לפני הקל, והם אמרו, קל קל רוחות, וכל בשר איש אחד יכתב, וכל העדה תקצוף, אז גם יש לך אחריות ושותפות, גם מאחרותים. איש אחד יכתב, ואתה מרגיש... <אז, אז בסופו של דבר, אני חושב שאצלו זה כן מת... זה, זה נקרא ברית גורל, ‫אבל ברית... גם ברית גורל יוצא אחריות וייעוד משותף. יש אחרי זה ברית ייעוד נוספת. ‫על <אכ כל פנים, גם אם הדברים לא מפורשים אצלו, אני חושב שאנחנו יכולים ודאי להתקדם עם זה. הוא בעצם הציב לעצמנו מודל של ציונות דתית, ‫שאיננה... מנסה לכפות על החילונים הגדרות שאנחנו מגדירים אותן. ולא סוד שהציבור החילוני מאוד מתקומם נגד הגישה שאבקוק היא מאוד פטרנליסטית. אבקוק בעצם מכתיב להם את זהותם ותודעתם, הם מתקומם כנגד זה. אנחנו יכולים כמובן להתקומם ‫גם uh, עד כמה באמת הוא צודק. Uh, ‫יש גבול כמה ניתן להגדיר ‫אנשים שחיים את אורח חייהם uh, ‫בתודעה חילונית-אטאיסטית, ‫ולבוא ולטעון שהפוך על הפוך, הם לא ככה, הם, הם אחרים. Uh, וכבר היו רבים שגם תלוי מי ומי החילונים. ‫לא הרי הדור שנאמר הדור, ‫כי הרי הדור uh, של, uh, של, uh, של ימינו. Uh, ‫ושלישית, זה גם משחרר את המטאפיזיקה ‫של הרב קוק. ‫אני באמת חושב, בסופו של דבר, ‫שמה שאיפשר לו להגיע לעמדה הזאת, ‫באיזשהו מקום היא המטאפיזיקה שלו. ‫אם אתה לא רוצה לקנות ‫את כל המטאפיזיקה הזאת, ‫קשה הרבה יותר לקחת את ההגדרה הזאת. ‫עכשיו, מתלווה לזה גם, כאמור, ‫בעייתיות נוספת. ‫אמרתי קודם שהדור של היום ‫שונה מהדור הקודם. זה לא רק שדור דור הוא בעיותיו, ואין ספק ששתי נקודות פה הן משמעותיות ביותר. אחד השאלות שכל הזמן מלווה את המתח דתי-חילוני, או, או, או אחד מסימני השאלה המשמעותיים בנוגע לציונות החילונית, עד כמה זו תנועה יהודית שמעשה רגשים גורל ויהודי, לא, לאו דווקא דתי, אבל... ‫שהוא את עצמו יונק ‫מקורות היהדות ‫מבטא איזו תפיסת יהודית ייחודית, עד כמה זה להיות ככל העמים, ‫ובעצם להקים מדינה ריבונית דומה, ל... דומה לשאר העמים. באיזשהו מקום התשובה היא כמובן, יש גם וגם, באמת ששתי הנימות משמשות באיזשהו ערבוביה עמודת מסוימת. ‫ניתן לומר, שוודאי אחד, אחד השינויים המשמעותיים לעומת לפני 70-80 שנה, ‫בדוקו המדינה, כמדומני, ‫שהנימה היותר יהודית, בעצם הציר היה אנכי. הסתכלו אחורה למעלה הדורות, בן גוריון שב ועסק המון בתנ״ך, ‫שב את העשרתו משם. אז ‫הזהות הבסיסית הייתה באמת זהות יהודית. ‫בימינו, נדמה לי, הציר האופקי ‫הוא ודאי גדל הרבה בחשיבותו. ‫זה לא אומר שאין ציר יהודי ‫אנכי חס ושלום, ‫זה כן אומר שהפופורצות השתנו, ‫וככל שאנחנו, הציר האופקי גדל, ‫זה כמובן משנה את תפיסותיהם ‫של ציבור החינוך, ‫ממילא איך הציבור הדתי תופס אותו. שנית, בעיה ספציפית, אל הרב קוק וממשיכי דרכו, וזה בעצם מיטב, כפי שאמרתי קודם, אני חושב שבמידה לא מבוטלת, תפיסתו מבוססת על ראיית הארץ, כבאמסות הנפש לארץ, התיישבות, לחימה עבור הארץ, עלייה, קיבוץ גלויות, כאשר יש, נכ... כאשר, א' כל תהליך, כאשר הצמידות או הנאמנות לארץ נתפסת כנחלשת, ואינני נכנס פה כרגע לדון על משמעות כל העמדות השונות לגבי שלימות הארץ כרגע, אבל המשבר שבחלק מחוגי תלמידי הרב קוק בעשורים האחרונים נובע מנקודה הזאת. שאם אתה בעצם חושב שהארץ זה הסבל תורה שמנשקים אותו, ופתאום מפסיקים לנשק אותו, ופתאום מפסיקים את אותו, לפחות ביני החוגים אליו, מפסיקים את המסירות לארץ באותה עוצמה, כל המודל מתערער. ופה אני חוזר ללמדה של ברית אבות. בעצם מה שעולה, או מה שניתן לפחות לקחת מתפיסתו של אבסולובייצ'יק, הנקודה הבאה. יש לנו עם הציבור החילוני שותפות של ברית אבות. נכון, הברית אבות הזאת היא איננה להיות אחראי אלוקים במובן המפורש ביותר, ולכן היא באמת סובלת. אבל זה עדיין ברית על שותפות הגורל היהודי, להיות בני אברהם, יצחק ויעקב, וזכרתי את בריתי יצ.. יעקב ויצחק ובריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. השותפות בכל ההיסטוריה היהודית, בתודעה היהודית, בשאיפות, של עם ישראל כלפי הארץ, כל זה משותף. שנינו פועלים מאותן מגמות. אנחנו מוסיפים לזה אולי דבר נוסף, לא רק מכוח הלאומיות וההיסטוריה היהודית ‫אי גם מכוח הקדוש ברוך הוא, אבל יש משותף, כאמור, בתודעת ברית אבות. ולזה יש לנו ברית משותפת. ברית סיני לצערנו כרגע לא מתקיים, אני בקר... כמובן עם הציבור שאינו, ש... שאינו מקבל ברית סיני. אז יש לנו בעצם, במקום שתי רגליים, רגל אחת, במקום שני קשרים, קשר אחד. זה מאפשר ללכת ביחד עם ב... ולצעוד עם אותו ברית אבות ולפעול ביחד ולראות בזה ערך דתי. עיר דתי שהגשמת ברית אבות. עכשיו לזה אבל יש משמעות uh, חשובה. כל עוד אנחנו פועלים להגשים את ברית האבות, יש המון משותף. כל עוד פועלים מסביב ברית סיני, יש הרבה מתח. זה בעצם מה שקורה. כל מה שקשור לביטחון, התיישבות ומדיניות חוץ, יש משותף בין הציבור הדתי, לצ... המשרד הביטחון משותף לציבור הציוני דתי והציבור הציוני כללי. <coughs> בגלל ששם עומדים כתף אל כתף כדי להקשיב ברית אבות. אם נדבר על זה במונחים מאז קום המדינה, בשנים הראשונות של המדינה, המטרה המרכזית הייתה לבסס את עצם קיום המדינה. עד נחמת ששת הימים היה צריך לבסס את עצם קיומה של המדינה. ממילא, זה היה המון משותף. כולנו פעלנו, להגשים את ברית אבות, להקים מדינה יהודית בארץ ישראל. כל זה קשור לברית אבות, לכיבוש הארץ, להתבססות בה. ממילא, בזה יש ברית משותפת, אפשר לעמוד כתף אל כתף. לצערנו רואים את זה גם בחצי השנה האחרונה. לעומת זאת, ברגע שמרגישים שהקומה הראשונה נבנתה, שברוך השם המדינה התבססה, עוברים אז לקומה השנייה. והקומה השנייה היא הקומה של חינוך, תרבות, תורה. כאן ברמה מסוימת הם הולכים יד ביד, ידו אחת אחרי זה בשלח וידו אחת בונה את הבניין הרוחני-תרבותי. אבל ככל שאתה פחות מפנה משאבים או תשומת לב למרכיב הביטחוני, ששם כאמור רב המשותף בגלל ברית האבות, ואתה מתחיל לדבר על המרכיבים התרבותיים, רוחניים, דתיים, שם אתה בעצם הגעת למחוזות של ברית סיני, ושם רב המפריד, ולכן שם החיכוכים והמתחים, והחיכוכים והמתחים הללו הם במידה רבה מסביב למרכיב השני. אז במרכיב אחד יהיה yeah, שיתוף פעולה פורה וקיומי uh, של גורל משותף, אבל כשדברים על ברית הייעוד, דהיינו הברית סיני, אז יש הרבה חיכוך ומתח. זו התמונה של מחמש דרשות. מצד אחד, הרבה שיתוף פעולה בין הצינות הדתית לבין הציבור הכלי, מצד שני, המון חיכוך ומתח. חמש דרשות כל הזמן משדר מתחים, חיכוכים. עכשיו אפשר, אפשר לומר, לא קשיא, הברית אבות, הברית סיני. כל עוד שעוסקים בברית סיני, יש את המתחים והחיכוכים. <coughs> ופה צריך לציין, אף סובייצ'י כמובן, בגלל שהוא ראה את ברית סיני כמה חינוך ותורה ולא ארץ ישראל, אז החיכוכים הם, הם אמיתיים. יש שם משפטים מאוד חריפים בחמש דרשות. כי מבחינתו של אבסולובייצ'יק, בסופו של דבר כן, עולם החינוך והתורה הרבה הרבה יותר חשוב מהתיישבות וארץ ישראל וכדומה, ולכן המתחים שם הם חריפים למדי. לעומת זה שילוב הפעולה הוא חזק מאוד בברית אבות. כלומר, אני חושב שזה עולה מתוך תפיסתו. ואם לא מתוך תפיסתו, אני חושב שאנחנו ודאי יכולים לקחת את זה ולצעוד את הצעד הנוסף הזה, ולבנות עולם של ציונות דתית שמבוססת על כמו ההכרה הצלולה של ציבור כללי איננו דתי, איננו תורני, יש לו אבל ברית אבות חזקה איתנו, אבל ברית שנאה לצערנו, היות שהוא לא שמה, אזי, מסביב לזה אכן המתחים והחיכוכים קיימים. ‫אצריך כמובן, כמה שניתן, ‫תחפש בכלל משותף גם בקורנות הללו, וזה כבר מחייב שיעור נוסף. ‫בזאת השם, ‫צדיקים את אותם קרויים חיים, ‫היא רצון שמשנתו והגותו, ‫שעליו תמשיך ותפעם ‫ותראו את עינינו לאורך ימים. גם חמש דרשות, שבמידה לא מבוטלת, זו נבואה שנאמרה לשעה, יש בה גם לעומת מסרים שהם, בכלל נבואה שכתבה לדורות, ועדיין ניתן להעשיר ולקבל הרבה הפעיה הדדית מהמסעות הקריאות בחיבור.